חז"ל אומרים דבר בעיתו מה טוב. יש כמה פירושים למשפט הזה. אחד מהם זה שמגיע הזמן, יש מעלה ללמוד מעניין הזמן. עכשיו אנחנו נמצאים בחודש אלול, שידוע שהוא חודש מיוחד בשנה, שמצד אחד הוא נקרא חודש הרחמים, ומצד שני הוא נקרא גם חודש התשובה. והרבה פעמים שאנחנו שומעים את המושגים האלה, אני מניח שכולם שמעו את המושגים האלה, רחמים ותשובה, אבל מה זה באמת, מה הם הרחמים ומה זה לחזור בתשובה? מה זה המושג של לחזור בתשובה? אני יכול להגיד מניסיון שהרבה פעמים ראיתי שאני לא חושב שיש מישהו שלא שמע את המושג הזה, אבל לא הרבה מתבוננים בעצם במשמעות ובתוכן של המילה הזאת של תשובה. לפני הרבה מאוד שנים הייתי בקשר עם אחד מהצדיקים של הדור, האדמו"ר מפוריסוב, והוא עשה איתי שיחה. השיחה הייתה, זה היה לפני למעלה מ-30 שנה. הוא אמר לי כמה יסודות מאוד גדולים שמאוד קשורים עכשיו לעניין של חודש אלול. הוא אמר, לכל אדם יש מידות לא טובות ויש תאוות מיותרות של העולם הזה. ברוך השם יש גם מידות טובות, אנחנו לא רעים, אבל יש לנו מידות לא טובות ויש לנו תאוות של העולם הזה. והאדמו"ר אמר לי בלשון הזאת, ומאיפה יש לנו את זה? אז הוא אמר, זה מתנה טובה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. מידות לא טובות ותאוות מיותרות של העולם הזה, הוא הגדיר את זה כמתנה טובה. אני מצד כבודו לא שאלתי אותו, אבל כנראה שהסימני שאלה שהיו לי, הוא ראה אותם. תודה רבה. והסימן שאלה היה, לא על זה שיש לנו מידות לא טובות, זה אנחנו יודעים. אבל למה כבוד הרב קרא לזה מתנות טובות? ואז הוא הסביר לי. אמר לי, שגם אנחנו בעולם הזה משתדלים להתפלל, משתדלים ללמוד, לפעמים משתדלים לקיים מצוות, כל אחד איפה שהוא נמצא, לפי היכולת שלו. ובאמת גם מלאכים בשמיים, גם לומדים תורה, גם מתפללים, וגם יש להם מצוות. גם למלאכים יש מצוות. מה הדבר אחד יש לאדם ואין למלאכים? ומה זה? מידות לא טובות. מדוע? מכיוון שכעס, קינה, כבוד, הרצון לכבוד ולגאווה, תחושות, רגשות שליליים שעוברים בתוכנו, כמו עצבות, חרדות, זה למלאכים אין. המיוחד באדם שיש לו את הדברים האלה. הוא אמר לי, אז אמר לי אדמו"ר, ובאמת רק נשמה יהודית יכולה לרדת לעולם הזה ולהתמודד עם מידות לא טובות, להתמודד עם כל מה שאנחנו מתמודדים בעולם הזה, ולתקן ולעלות. לא מלאכים, ובוודאי לא גויים, לא יכולים לעמוד בהתמודדות הזאת. ואז הוא אמר נקודה מאוד מאוד עמוקה. הוא אמר באמת, שאדם יש לו מידות לא טובות, הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה. תאוות מיותרות של העולם הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה. ולכן הוא גם לא טוען כנגדנו שום דבר הזה שיש לנו. רק מה, כן, מה הוא רוצה מאיתנו? הוא אומר, שלחתי אתכם לשליחות. והעומק של השליחות זה שתדעו. תכף נראה מה אנחנו יכולים לעשות עם המציאות הזאת. זה לא מציאות פשוטה. אנחנו צריכים לדעת איך להתמודד איתה נכון, איך להתייחס אליה בצורה נכונה. אבל הוא אמר, ובאמת, אם אדם זוכה ללכת בדרך נכונה, שהוא מתמודד עם הפנימיות, מה שיש לו בתוך הנפש, אם הוא זוכה להתמודד עם זה, בזה בעצם האדם היהודי מתעלה למעלה מהמהלכים. לכן זה נקרא מתנות טובות. כי אם אנחנו זוכים להסתכל על זה בצורה נכונה, בדרך נכונה, על ידי זה אנחנו בעצם תכלית הבריאה. כי הקדוש ברוך הוא ברא את כל הבריאה בשביל עם ישראל. ואף נברא לא יכול לעמוד בניסיונות שאנחנו עובדים פה בעולם הזה. וברגע שאנחנו זוכים לתקן את זה, או כל פעם ללכת בדרך של תיקון, אז על ידי זה אנחנו זוכים להתעלות למעלה מכל הבריאה. וזה למעשה מעלת עם ישראל. וכל אדם יהודי, בין איש ובין אישה, כל אחד קיבל נשמה אלוקית. אנחנו אומרים בבוקר,
אלוהי נשמה שנתת בי תאוריי, זה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על הנשמה האלוקית. בעולם הזה אנחנו לא מכירים את זה, לא מרגישים את זה הרבה פעמים, אבל באמת גודל המתנה היא עצומה ונוראה מאוד, ששום נברא לא קיבל את מה שאנחנו קיבלנו, את הנשמה האלוקית. למה אנחנו לא מרגישים? כי ברגע שבאנו לעולם, אומר, כתוב בספרי המקובלים, הנשמה התלבשה במלבושים. המלבושים זה רצונות העולם הזה, זה המשיכה אחרי העולם הזה, זה בלבולי הדעת שיש לנו, כל זה מלבושים על הנשמה, והקדוש ברוך אומר, שלחתי אתכם כדי שתבררו את זה. אומרים חז"ל, באמת, תמיד אנחנו צריכים לנסות לברר את זה, אבל הזמן שהכי מסוגל והכי מיוחד לזה, זה חודש אלול. ובחודש אלול מתגלית אהבה מיוחדת של הקדוש ברוך הוא אלינו, שהוא מסייע לנו בעצמו ללכת בדרך של דרך התיקון האמיתי בבחינה הזאת שדיברנו. זה מאוד מעניין שאנחנו יודעים ששלמה המלך דימה את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא לדוד. אני לדודי ודודי לי. ראשי תיבות כידוע זה אלול. אז ובכמה פסוקים בשיר השירים הקדוש ברוך הוא מתאר שיש איזה קשר שלנו כדוד. שואלים בספרים, הצדיקים שואלים, למה דווקא דוד? מה הסיבה שדווקא שלמה המלך החכם באדם דימה את הקשר שלנו לדוד? בגמרא במסכת גיטין כתוב דבר מאוד מאוד מעניין. הגמרא אומרת, על פי התורה, היום זה לא מקובל אבל זה קיים, אז, לא, זה, אבל בדורות יותר קדומים זה היה מקובל, שלדוד מותר לשאת את בת אחותו לאישה. זאת אומרת, הדוד, אשתו היא בעצם הוא דוד שלה, וזה מותר על פי התורה. למשל, דודה אסור לה לשאת לאישה את בן אחיה, אבל לדוד מותר לשאת את בת אחותו. על פי התורה זה מותר. אדרבה, חז"ל אפילו משבחים את הנישואים האלה. הם אומרים שהם יצליחו בנישואים האלה. אומרת הגמרא, דבר מאוד מעניין. הגמרא אומרת שיש אהבה מאוד מאוד מיוחדת, אם דוד נושא את בת אחותו לאישה, הוא יאהב אותה אהבה מאוד מאוד מיוחדת, יותר מהאהבה רגילה. זאת אומרת, זה שהיא בת אחותו, לא רק שזה לא גורע, זה עוד מוסיף. כל זה כתוב בגמרא. אומרים הצדיקים, לכן שלמה המלך, שידע את כל תוואי בני אדם, ידע כל מה שיש לנו בלב, אז שלמה המלך דימה את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא לקשר עם דוד. זו הסיבה שכתוב בשיר השירים, אני לדודי ודודי לי. וזה מעניין שהגמרא אומרת שאפילו אם היא תפגע בו, תעשה כנגדו דברים לא ראויים, הוא יחפה עליה והוא יסלח לה. על זה הצדיקים אומרים, גם שאנחנו לא תמיד מתנהגים הכי בסדר עם הקדוש ברוך הוא, אומר שלמה המלך, כמו שהדוד סולח לאשתו שהיא בת אחותו, כך גם הקדוש ברוך הוא סולח לנו. זה רמזים על העניין של החודש אלול, על הרחמים המיוחדים שמתעוררים בחודש אלול. אבל דודי לי, נכון, יש את הבחינה שדודי לי ומתעוררים הרחמים של הקדוש ברוך הוא. אבל הפסוק אומר שלפני דודי לי, אני לדודי. זה איזשהו, שלמה המלך רומז שלנו יש איזו עבודה ביחס לדודי, לעורר את אהבת הדוד אלינו. בבחינה, הכוונה לעורר בחינת אהבת הדוד אלינו. מה אנחנו יכולים לעשות? מה העבודה שלנו? הרי כל אדם שקצת למד להכיר את עצמו, לא צריך הרבה, קצת למד להכיר את עצמו, שיודע שיש לו מידות לא טובות, אז אין דבר יותר קשה בעולם מאשר לעבוד על זה ולתקן את זה. אחד הדברים הכי קשים בעולם זה לתקן את המידות. אדם שהוא קצת כעסן. אני מניח שאתם לא כל כך מכירות את המידה הזאת, כי בירושלים אני יודע שכבר אין מידת הכעס. זה היה בדור הקודם, אבל בדור הזה זה כבר תוקן. אז אני מסתם לא נפגשתם עם זה. אבל פעם היו אנשים כעסנים. ואדם שיש לו כעס, אז הוא יכול... מישהו לפני כמה חודשים אמר לי, אני יכול לכתוב מאמרים על פי הפשט, רמש, דרס, סוד, תורת הנפש, הפסיכולוגיה, כמה לא טוב לכעוס. וכמה זמן זה... כמה זמן זה עוזר לי לא לכעוס? 10 דקות. אחרי שאני כותב את המאמר הכי נפלא בעולם, 10 דקות אני מצליח לא לכעוס. אז כשיש לנו את המידות, הרבה פעמים בעצם, וזו הרגשה וחוויה שאנחנו חווים אותה, אנחנו מרגישים שזה יותר חזק מאיתנו. על מידת הכבוד אנחנו בכלל אפילו לא מתחילים לדבר, שזה נראה כאילו, בוא נשחל על כל הר האברסט ואת תדרוש ממני לעבוד על מידת הכבוד.
אחד מגדולי הצדיקים, רבנו חיים ויטל, כותב, איך אפשר לדעת, איך אדם יכול לדעת אם הוא תיקן את מידת הכבוד, את הרצון שלו לכבוד. אז הוא אומר דבר שיכול ללמד אותנו שבעצם זה כמעט בגדר משימה בלתי אפשרית. אומר רבנו חיים ויטל, כאשר האדם יקבל את השבחים הכי גדולים שמשבחים אותו, כמו שהוא מקבל את הביזיונות הכי גדולים, ולא יהיה לו שום הבדל בהרגשות הלב שלו, על ידי זה שידע שהוא ודאי תיקן את מידת הכבוד. כשראיתי את מה שהוא כותב, אז אמרתי, כי אני קצת משתדל להיות קרוב לברסלב, ורבי נחמן אמר לו להתייאש, אז אמרתי, אז אני לא מתייאש. איך אני יכול להגיע לכזה מצב? אני לא יודע, אבל אני לא מתייאש. אנחנו הרבה פעמים מזהים בתוכנו מידות או תאוות, שאפילו שאנחנו יכולים להיות דוקטורים לעניין הזה, ולמה זה לא טוב, ואולי למסור הרצאות ודרשות ושיחות ולכתוב מאמרים, אבל בפועל, ברגע הניסיון הכי קטן, אנחנו לא עומדים, אנחנו פשוט נכשלים בזה. ואז למעשה, כמעט אני לא יודע, אני לא מכיר את כל הדור שחי עכשיו בדור שלנו, אבל אני חושב שרוב הדור נמצא במצב הזה. כל אחד, נכון, כל אחד בבחינה שלו, לפי הנשמה שלו, איפה שהוא גדל, כל אחד לפי המציאות שלו. אבל מישהו האמיתי, הוא מרגיש, יש פה דברים יותר חזקים ממני. אז מה רוצים ממני? אז פה מתעוררת השאלה, מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אם הוא שלח אותי לעולם הזה בשביל לתקן את זה, ואני רואה שאני לא יכול לתקן את זה, אני רואה שזה חזק ממני, אז מה בעצם הקדוש ברוך הוא רוצה ממני? ופה יש יסוד מאוד מאוד עמוק בדבר הזה. זה הרבה מובא בספרי החסידות, הדבר הזה, שהקדוש ברוך הוא בעצם אומר, אני יודע שאתם לא יכולים לתקן. אני, גם אין לי תלונה עליכם שאתם לא יכולים לתקן. אבל אני רוצה ממכם משהו אחר. בואו תספרו לי איפה אתם נמצאים. בואו תספרו לי מה עובר עליכם, מה קורה איתכם, ותבקשו ממני שאני אעזור לכם לתקן את זה. אז זה, יש ספר מאוד מאוד יסודי וחשוב בחסידות שנקרא פרי הארץ. הוא אומר פרי הארץ שכל עניין התשובה, עומק עניין התשובה זה, לא שאדם יוכל באמת לשנות את מידותיו, את התנהגותו, את מחשבותיו, את רצונותיו בכוחות עצמו, אלא עומק עניין התשובה שאדם ידע שהוא באמת לא יכול, שהוא באמת לא יכול לעשות את זה. במידה מסוימת תמיד יש לנו אפשרות. לא התכוונו להגיד שזה מבוטל ב-100% ההשתדלות שלנו. יש לנו שטחים שאנחנו יכולים להתמודד איתם. אבל עומק עניין התשובה זה לדעת שבאמת אנחנו לא יכולים לבד, אבל לא ליפול לחלישות הדעת, לא ליפול לעצבות בגלל זה, או לפעמים גם נופלים להפקרות, אם אני לא יכול, אז מה אכפת לי? אז אני כבר, בסדר, אז יש פה כמה שנים לבלות על הכדור הארץ הזה, אז בואו נבלה אותו בצורה האופטימלית. לא ליפול למקום הזה, אלא לדעת שהקדוש ברוך הוא מחכה לפנייה שלנו אליו. לבוא אליו בצורה מאוד מאוד פשוטה, הכי הכי פשוטה שבעולם, להגיד לו, אתה דוד שלי, אתה אבא שלי, אנחנו אומרים בתפילת שחרית, אבינו אבא רחמן, אתה אבא שלי, אתה דוד שלי, זאת אומרת, אתה אוהב אותי, יש לך אהבה מיוחדת אליי. אז, יש לי מידות לא טובות, הן מאוד מצערות אותי, הרבה פעמים מקלקלות לי בחיים. כמה מערכות יחסים התקלקלו בגלל כעס, בגלל הקפדות, בגלל קנאה, זה דברים שהכי בעצם הורסים לנו בחיים, את ההתקדמות, והרבה הרבה דברים נפלאים שהם יכולים להגיע אליהם, הם בעצם הורסים לנו בחיים. אם אדם מתבונן, אז הוא רואה, זה רק לרעתנו. אז אם אנחנו באים ומספרים את זה לקדוש ברוך הוא, אנחנו מספרים לו שאנחנו מצטערים על זה שיש את זה בתוכנו, ואנחנו אומרים לו בצורה הכי פשוטה, מה שאני יכול לעשות אני אעשה, אבל אני רואה שהרבה אני לא יכול לעשות. תרחם עליי, תיקח ממני את זה. זה אומר פרי הארץ ועוד ספרים בחסידות, בזה אדם מקיים אני לדודי. זה הבחינה של העבודה שלנו בחודש אלול שנפתחים. רחמים מיוחדים, שנפתחים רחמים מיוחדים בחודש אלול, אז צריך לדעת. אחד היסודות הכי גדולים שגילה רבי נחמן מברסלב, זה שיש לכולנו יצרה, ובדור שלנו הכפתור של הווליום של היצרה טיפ טיפה הוא גבר. לדעתי קצת יותר מדי, אבל לא שאלו אותי, לא התייעצו איתי. הגבירו את הכפתור.
והרבה פעמים אנחנו בתוך מצבים לא נעימים, בכל מיני סיטואציות, כל מיני מצבים, אנחנו מצבים לא נעימים. אומר רבי נחמן מברסלב יסוד מאוד גדול. כשאנחנו נמצאים בתוך מצבים לא נעימים, מה קורה לנו? וזה יכול להיות התגברות מידות, התגברות תאוות, התגברות של שיגונות, שמצוי, כמו שאמרנו, בריבוי גדול בדור שלנו. ואז אומר רבי נחמן יסוד מאוד מאוד גדול. באותו רגע, היצר הרע רוצה להפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא. יותר משהיצר הרע, ככה לשון שלו, יותר משהיצר הרע רוצה את העבירה, הוא רוצה את העצבות שבאה אחרי העבירה. כי העצבות שבאה אחרי העבירה, בזה אדם מתחבר עם היצר הרע הרבה יותר מאשר עצם העבירה. גם כשהוא הגיע למקום כזה. ואז בא רבי נחמן מברסלב ואומר, אפילו אם נכשלת, נפלת, כעסת, הקפדת, קינית, לא משנה מה בדיוק עובר עלינו, כל המצבים. אומר רבי נחמן, במקום להיפרד מהקדוש ברוך הוא במצב הזה, תתחבר איתו. איך תתחבר איתו? כבן כלפי אבא או כבת כלפי אבא. הקדוש ברוך הוא זה אבא שלנו. ואז האדם, ברגע שאדם מתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אז האדם בעצם מתקן את הכל. זה דבר פלאי, באמת זה הכי פשוט בעולם, הוא כל כך פשוט, שמרוב הפשטות שלו זה נעלם מהעיניים שלנו. ולא רק זה, לפעמים גם, אפילו אם יש מצבים שהיצר הרע רוצה לצער אותנו, לצמצם אותנו, הוא אוהב את זה, הוא אוהב אותנו. היצר הרע אוהב אותנו, רק אוהב שאנחנו עצובים. הוא אוהב מאוד יהודי, רק שהיהודי יהיה עצוב. אז הוא מצמצם אותנו בכל מיני דרכים. כתוב בגמרא, בדבר מאוד מאוד מעניין, כתוב בגמרא, שלפעמים כדי להתחבר, צריך לספר לקדוש ברוך הוא בדיחות. זה חידוש גדול. הגמרא מספרת שהיה שיחה בין הקדוש ברוך הוא לדוד המלך. ודוד המלך ביקש משהו מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר לדוד המלך, דוד, אתה עוד לא עמדת בניסיונות, אז אני לא יכול לתת לך את מה שאתה מבקש. אמר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, בחנני השם ונסני. אם חסר לי ניסיונות, בחנני השם ונסני. אז תנסה אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בסדר, אני אנסה אותך. אבל אתה לא תחזיק מעמד. אמר לו, בחנני השם, תנסה אותי. דוד המלך מאוד רצה להצליח. אז אמר לו, אני בסדר. אני אנסה אותך, ואני גם אומר לך במה אני אנסה אותך. אני אנסה אותך בתאווה. נראה אם אתה תוכל לעמוד בזה. אנחנו יודעים, דוד המלך לא עמד בזה. אומרת הגמרא, אחרי שדוד נכשל, דוד המלך בא ואמר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו, אתה רוצה לשמוע את האמת? ככה דוד המלך אמר לקדוש ברוך הוא. אתה יודע למה אני נכשלתי? עכשיו דוד מסביר, אני אגיד לך למה נכשלתי. כולם יודעים שהיה ביני ובינך ויכוח, שיחה. אתה אמרת שאתה תעמיד אותי בניסיון ואני לא אצליח לעמוד, ואני אמרתי לך, בחנני השם ונסני. אחרי שהלכתי, חשבתי, אני יודע שאני יכול לעמוד בניסיון, אבל אם אני אעמוד בניסיון, מה יגידו? יגידו שהיה ויכוח בין הקדוש ברוך הוא לדוד המלך, ומי צדק? דוד אמר, לכן חטאתי למען תצדק בדבריך. אמר, זה יהיה חילול השם אם אני צודק על פריך. אומרת הגמרא, זה לא באמת ככה היה. זה לא היה באמת ככה. אומרת הגמרא, דוד המלך בתחא דמלכא היה. מה זה בתחא דמלכא? מבדח את המלך. הכתוב בספר מכתם אליהו של הרב אליהו דסלר, הוא אומר, למה דוד המלך עשה את זה? דוד המלך עשה את זה כי הוא הרגיש, הוא עשה תשובה. ברגע שהוא התחיל להתעמק בתשובה, אז הוא הרגיש שהוא נכנס לעצבות. הוא נלחם בעצבות. כדי להילחם בעצבות, אז דוד המלך, אמר דוד המלך את המהלך הזה. חטאתי למען תצדק בדבריך, וזה כתוב בתהילים. כתוב בספרים הקדושים שכל מה שכתוב בתהילים זה אור אלוקי שיורד משמיים עד אלינו, עד לנשמות שלנו. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא משבח אפילו את הבדיחות של דוד המלך. הוא אמר לו, דוד, אני רוצה שזה יהיה בתהילים גם הדבר הזה. למה? כי היה פה נקודת אמת של דוד המלך. אני אספר סיפור אישי שהיה לפני חודש וחצי, לפני חודשיים. התקשר אליי בחור, אנחנו הרבה בקשר, הוא עובר, ברוך השם, כדרך העולם, עובר הרבה ניסיונות, והוא מאוד נלחם, הוא מאוד משתדל. יום אחד, היום ראשון בבוקר, לפני חודשיים,
הוא מתקשר אליי, בוכה, בוכה, בוכה. אמרתי לו, הוא לא, הוא לא, הוא לא, הוא מאוד לא בכיין, הוא אחד עם גבורות, עם קורות. אמרתי לו, מה קרה? אז הוא אומר לי, תשמע, אתה יודע, אתה יודע, אתה מכיר את המלחמה שלי, מאמצע הלילה, זה לא אני. נכנס בישט, זהו, אני חייב ללכת לעשות עבירות, ואני מצטער על זה, ואני בוכה, בוכה על זה. אז אמרתי לו, תראה, אני לא יכול לדבר איתך עכשיו, באמת, למה לא יכולתי לדבר? לא יכולתי לדבר איתו, כי באמת, מה אני אגיד לו, מסכן, מה הוא יכול לעשות? אמרתי לו, תשמע, אני עוד מעט אחזור אליך. ואת אחרי שעה התקשרתי אליו, ובינתיים בשעה הזאת אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני באמת, מחילה שלו, אני לא מבין אותך. מסכן הבחור הזה, הוא כל כך משתדל, הוא כל כך מוסר את הנפש. מה, אי אפשר קצת להקל עליו בעבודה? אז אבל באמת אמרתי בדרך מכובדת, לא באיזה, תלמד, תגיד לי אתה מה להגיד לבחור הזה. אני לא יודע מה להגיד לו, אני יודע מה לדבר איתו, מסכן, מה? באמת אחרי שעה התקשרתי, ואז נזכרתי בסיפור שכתוב בגמרא. התקשרתי לבחור הזה, והוא עדיין בוכה. ואז אמרתי לו, תשמע, הכוונה שלי הייתה להוציא אותו מהצער שתקף אותו. להילחם הוא צריך להילחם, אבל אסור שיהיה בעצבות, כי אם הוא יהיה בעצבות הוא בוודאי יעשה הרבה טעויות. אז התקשרתי לו, אמרתי לו, תשמע, אני... תעשה מה שאני אומר לך, אבל בדרך מכובדת. אמר לי, מה אני צריך לעשות? אמר לי, תלך לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא שאתה מבקש ממנו שיהיה שליח שלך לסמך מי. שילך לעץ הרע. ושיגיד לעץ הרע, תראה, אתה יותר חזק, וכל זה בשמך. שהקדוש ברוך הוא יגיד לעץ הרע, העץ הרע, אתה יותר חזק מהבחור הזה. הוא לא יכול לעמוד כנגדך. אבל תדע, אם אתה מכשיל אותו בעבירה, הוא מתחייב לעשות תשובה. ואם הוא יעשה תשובה, הוא יהיה במדרגה רוחנית יותר גבוהה משהו עכשיו. כי במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים, אז הוא יהיה במקום יותר גבוה. אז שהקדוש ברוך הוא ישאל את השר, יגיד לשר ממהם, תחשוב אותה אם כדאי לך להכשיל אותו. כי אם תכשיל אותו, הוא ייקשל, אבל הוא מבטיח שהוא יעשה תשובה והוא יהיה במקום יותר גבוה. הוא שאל אותי, מותר לי להגיד כזה דבר? ואז על היסוד שבגמרא, אמר להם, דוד המלך, מלכה בתך דמלכה, היה בתך של המלך, אמרתי לו, כן, מותר לך. הוא הלך ועשה את זה. אחרי כמה שעות הוא התקשר אליי, הוא אומר לי, תשמע, אתה לא יודע איך זה פעל. אמרתי לו, מה קרה? ושעתיים אחרי שאמרתי את הדיבור הזה, הוא אומר, קיבלתי 39.5 מעלות חום, יש לי קשיים בנשימה, אני שוכב במיטה, אין לי כוח ללכת למקרר, לקחת כוס מים מרוב החולשה שיש לי, אני שוכב במיטה באפיסת כוחות, ואני צוחק, ואני אומר, לפני 3 שעות אני רציתי לעשות את הדברים הכי נוראים בעולם, עכשיו אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שיהיה לי כוח רק להביא מים. וברוך השם, בתוך זה גם, זה ממש, הניסים שקראו לו אחר כך, זה היו ניסים ממש מופלאים. קיבל את המתנות הכי גדולות בחיים, הבחור הזה. אז מה הכלליות של כל מה שאמרנו? הכלליות זה שאנחנו צריכים לדעת, וזה יסוד מאוד גדול שרבי נחמן מלמד אותנו, זה כל מה שעובר עלינו, כל מה שעובר עלינו, ובאמת עכשיו זה גלים סוערים ש... אני אומר שזה ממש נס שאנחנו בכלל שורדים את המציאות הזאת. בכלל, בפרט, בכל... אני לא חושב שצריך להגיד את זה, זה... כבר בחדשות מדברים על זה. זה הכל ש... הכל רועד. מה אנחנו יכולים לעשות? לזכור את היסוד הזה שאומר רבי נחמן. לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא בכל הגלים הסוערים, אלא הפוך, להתחבר איתו. בכל מקום, בכל אתר, מה, לא משנה איפה האדם נמצא, תתחבר עם הקדוש ברוך הוא במקום הזה. מה, איך מתחברים? דבר איתו, תדע שהוא משגיח עליך, תדע שהוא יודע איפה אתה נמצא, והוא רואה אותך, והוא נמצא איתך. הפניות, זה שהאדם פונה לקדוש ברוך הוא, בכל מקום, באמת, בעולם הזה אנחנו לא רואים את זה. אומר אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, אומר, יותר גדול ועליון ונחשק אצל הקדוש ברוך הוא, פנייה של יהודי קטנה בעולם הזה מכל שירות ותשבחות המלאכים והצדיקים בגן עדן. מדוע? הוא אומר, מכיוון שההסתרה והמיניות והצמצומים כל כך קשים בעולם הזה, ואם בתוך זה יהודי פנה לקדוש ברוך הוא, אז אומר אור החיים הקדוש, זה הלשון שלו, וזה עליון וחשוק אצל הבורא למעלה מן הכל. אפילו יותר מתפילת הצדיקים בגן עדן, אומר אור החיים הקדוש. אז זה יסוד מאוד גדול, שנדע שבאמת יש מלחמות נפשיות, רוחניות, בכל הכיוונים, מאוד מאוד גדולות, אבל להתחבר עם הקדוש ברוך הוא אפשר בכל מקום.
אני יכול לספר סיפורים שאני שמעתי, שאם אני לא מכיר מקרוב, אז זה היה יכול להיות סיפורי הזיות. לפני 20 שנה, ניגשו אליי שני בחורים, הם אז הם היו בני 17, והם גרים במרכז הארץ, וברוך השם הם מתחזקים, אז התחזקו. ואז הם באו וסיפרו לי, הם אומרים לי, תראה, ברוך השם, אנחנו שמחים, אנחנו רוצים לחזור בתשובה, אנחנו שומרים שבת, מניחים תפילין, אבל תראה, יש ליל שישי זה כמובן יום חמישי בלילה, יש תיקון מיוחד. אנחנו רגילים זה כבר שנים לתיקון הזה. באמת לא הבנתי, תראה, מה התיקון? יש לנו מועדון שאנחנו קבוע הולכים אליו, ולא בטוח שמותר לוותר על זה. אולי זה אפילו בבחינת איזו התחייבות של נדר אולי, כל ליל שישי במועדון, אולי צריכים להיות. אז אמרתי להם, בסדר, אז אתם לא יכולים לוותר, אז בסדר. אז מה, למה באתם וסיפרתי לי? אז אמרו לי, יש לנו שם בעיה. אמרתי להם, מה הבעיה? כשאנחנו שותים בירה, אז איך נברך שהכל נהיה בדברו על הבירה? הסתכלתי עליהם, אמרתי, מה הבעיה? תברך שהכל נהיה בדברו. לא, אמרו, אנחנו לא יכולים ללכת עם כיפה, במועדון הזה לא מקובל ללכת עם כיפה. אז ניסיתי לפתור את זה, אמרתי להם, אולי כובע בקסקט? אמרו לו, זה מוזר שם, לא רואים כובע בקסקט. אז אמרתי להם, טוב, מה אני אעשה? איך אני אפתור לכם את הבעיה? אמרתי להם, תראו, אתה יודע מה, תשים את היד על הראש, תראה שזה כיפה ותברך שהכל נהיה בדברו. הם הסתכלו עליי והם אומרים לי, כאילו, אתה בכלל יודע ללמוד תורה? למה? מה הטענה? אתה לא יודע שזה לא נקרא כיסוי? רק אם שמים בגד על הראש, למשל, אם שמים את השרבול על הראש, זה נקרא כיסוי. אבל יד חשופה זה לא נקרא כיסוי. זה באמת ככה כתוב בהלכה, ואני ידעתי את זה. אבל בשביל מה, אני ניסיתי לפתור איתם את הבעיה, אז אמרתי להם, לפחות תעשו את זה. אז הם הסתכלו עליי בכזה ביקורת וכמעט בוז, איך אני לא יודע את ההלכה. אתה לא יודע שאי אפשר לשים את זה? אז אמרתי להם, מה אתם רוצים? אתם חושבים שבספרי ההלכה דנו בשאלה איך מברכים שהכל נהיה בדברו במועדון בזה, ביום חמישי בלילה? אז התלבטנו, התפלפלנו, בסוף מצאנו דרך. אחד ישים את היד שלו על הראש של השני, הוא יברך והם יחליפו את הידיים, וזה כן מותר על פי ההלכה. אז אחרי שהתפלפלנו את כל הפלפול הזה, אמרתי להם, תראו, אני רוצה להגיד לכם, עוד אין שום ספר הלכה שדן בשאלה הזאת. אתם הראשונים שהבאתם את הסוגיה הזאת בעצם לעולם ההלכה. מה עושים במועדון ביום חמישי בלילה? איך מברכים שהכל יהיה בדברו? אני רוצה לספר לכם סיפור. הכל מה שאני אומר זה מדויק ואמיתי. זה קבוצה, היום כבר ברוך השם קבוצה קצת גדלה. הקבוצה הזאת ששאלו אותי את השאלה הזאת, היום כמעט כולם מורי הוראה, וחלק מהם אפילו דיינים בבית דין. אמרתי להם, אתם יודעים למה זכיתם לזה? אתם, כי עוד לא היה אף אחד בעולם ששאל כאלה שאלות. התעסקתם עם שאלות הלכתיות בכאלה מקומות, אז זכיתם לא שזכיתם. סיפרנו את הסיפור הזה, כדוגמה אחת מאין סוף דוגמאות, עד כמה אפשר, ולא רק אפשר, הרבה פעמים אפילו הקדוש ברוך הוא בעצמו מסובב סיבות. גורם שהאדם יגיע לכל מיני מצבים ומציאויות שלכאורה זה נראה מאוד מאוד רחוק, והוא רוצה שאנחנו נזכה להתחבר איתו דווקא מתוך המציאות הזאת. וההתחברות זה הדיבור, התפילה וכן הלאה. אולי נגיד עוד נקודה אחת קטנה, אם יש עוד זמן. יש כוח זמן? יש. עוד נקודה אחת, שזה חידוש מאוד גדול, שאחד מהצדיקים, הרב דסלר, כותב בספר מכתב מאליהו. הרב דסלר כותב במכתב מאליהו, הוא מביא שאלה שלמעשה הרבה שואלים אותה, מדוע בעצם חז"ל תקנו לנו יומיים ראש השנה? בתורה כתוב שראש השנה זה יום אחד, א' בתשרי, וחכמים תקנו שזה יהיה יומיים. עכשיו זה לא, אנחנו יודעים, זה לא כמו יום טוב שני של גלויות, שזה רק בחוץ לארץ, כי אנחנו שומרים את זה גם בארץ, את היומיים של ראש השנה. אז הרב דסלר שואל בעצם, מדוע חכמים תקנו לנו יומיים? אומר הרב דסלר, שהוא מביא את זה על פי דברי הזוהר הקדוש, היום הראשון זה דין קשה, וחכמים, חז"ל הכוונה, ראו שעם ישראל לא יוכל לעמוד אחרי חורבן בית המקדש השני. חז"ל ראו לאיזה גלויות ולאיזה ניסיונות עם ישראל הולך,
והם ראו שעם ישראל לא יוכל לעמוד בדין הקשה, לכן תקנו יום שני, תקנו עוד יום אחד, שזה יהיה דין קל יותר. בלשון של הזוהר הקדוש, היום הראשון זה דין הקשיה, והיום השני זה דין הרפיה. זאת אומרת, דין יותר קל. מרחמים עלינו קצת בדין. שואל, הרב דסו שואל שאלה הזו. הוא אומר, מה ההבדל בין דין קל לדין קשה? הדיינים של היום השני הם יותר רחמנים מטבעם, או אולי זה יותר, אולי זה אותם דיינים, אבל הם קצת יותר סלחנים. במה בעצם יש הבדל בין היום הראשון ליום השני של ראש השנה? הוא אומר שם יסוד מאוד מאוד גדול. הוא אומר, באמת הדין של הקדוש ברוך הוא, מה שבדין הקשה של היום הראשון, זה דין שרוב רוב עם ישראל לא יכולים לעמוד בו. מדוע? כי לא דנים את האדם רק על מעשיו, דנים אותו גם על כמה שהוא כיוון בליבו באמת לעשות את זה לכבוד השם. אבל אומר הרב דסלר, ומי יכול לעמוד בדין כזה שכל מעשינו יהיו באמת רק לשם שמיים? זאת אומרת, לא למטרה של כבוד, לא שום אינטרס אישי, אך ורק לכבוד השם. באמת, זה מאוד מאוד קשה, כי תמיד הנגיעות שלנו נכנסות. אז אומר הרב דסלר, ועל כן חכמים תקנו דין אחר לגמרי. מה שכתוב, דין רפיה, דין הקל יותר, זה דין אחר לגמרי. אומר הרב דסלר, שהדין של היום השני זה, דנים את האדם בכלל על נקודה אחרת לגמרי, עד כמה האדם זוכה להתקרב ולהתבטל ולקבל מצדיקים אמיתיים. וכל הדין של האדם זה אך ורק על הנקודה הזאת. אם האדם מחובר לצדיקים אמיתיים, בזה הוא יוצא זכאי בדין. כל מה שנותנים לו זה רק על הנקודה הזאת. פה, אמרנו פעם, לא יודע אם אתם מכירות, אבל הרב דסלר היה למעשה משגיח של ישיבת פונוביץ', שזו ישיבה ליטאית. וידוע שהליטאים לא הדרך שלהם היה בעניין של להתקרב לצדיקים אמיתיים. אז אמרנו שמשמיים כנראה רצו לעשות שלום בין החסידים לליטאים, ודווקא דרכו עבר החידוש הזה, שכל הדין שלנו ביום, בראש השנה זה, כמה אנחנו זוכים להתקרב לצדיקים אמיתיים. למעשה, מה שמונח בתוך הדברים של הרב דסלר זה, שבדור שלנו, אנחנו עוברים ניסיונות כל כך קשים שאנחנו צריכים שמישהו יסייע לנו. כל אדם בדור שלנו חייב סיוע. אנחנו צריכים סייע, ויש צדיקים מיוחדים, זה נשמות מיוחדות, מסדר הבריאה, מתחילת הבריאה, שהם מיועדים לעזור לנו. העזרה היא מתבטאת בשתי דברים, בשני אופנים העזרה מתבטאת. בצד אחד זה לתת לנו את הדעת הנכונה איך להסתכל נכון על הדברים. וזה מאוד מאוד חשוב. איך להסתכל נכון על הדברים זה יסוד מאוד מאוד חשוב. נסביר. לפני 4 שנים ניגש אליי מישהו, הוא אמר לי שזה פעם ראשונה שהוא נוסע לאומן, וזה היה בדיוק עכשיו בחודש אלול. הוא אמר לי, תגיד לי מה, איך להתכונן לנסיעה לאומן, מה זה אומן, על מה אני צריך להתפלל בראש השנה באומן. אמרתי לו, אומן, אני אסביר לך מה זה אומן. אומן זה מכון אופטיקה הכי גדול בעולם. למעשה, אתה נוסע לאומן רק בשביל דבר אחד, לתאם משקפיים. אתה יודע שלפעמים קשה בדיוק למצוא את המספר ואת האיכות של ההדשה, לפעמים זה צריך אופטיקאי מאוד מאוד מומחה. אמרתי לו, אני אגלה לך סוד. רבי נחמן מברסלב הוא האופטיקאי הכי טוב בעולם. הוא בעצם, אתה נוסע בשביל לתאם משקפיים. הוא הבין שאני לא מתכוון כפשוטו, אז הוא אמר לי, מה אתה מתכוון? אמרתי לו, אחד הדברים הכי הכי חשובים היום בחיים שלנו, עם כל העליות והירידות וכל התוהו ובוהו שקורה, זה לדעת איך להסתכל על הדברים בצורה נכונה. אם אדם לא יודע להסתכל על הדברים בצורה נכונה, אז יש כמה אפשרויות. או שהוא ייקח איזה חומר מטשטש, יהיה לו טשטוש המוחין, כי הוא לא יכול לסבול את מה שעובר לו בתוך הנפש, או שהוא יעדיף. הוא לא אוהב לקחת חומרים מטשטשים, הוא יעדיף לעלות לאיזה מגדל גבוה, בתל אביב יש את עזריאלי, אפשר לקפוץ משם, או להתאשפז באיזה מחלקה סגורה. האדם קשה לו בעצם להכיל את כל מה שקורה, את כל התוהו ובוהו שקורה. אמרתי לו, רבי נחמן, בעצם היסוד הראשון שרבי נחמן נותן לנו, זה את המשקפיים הנכונות, איך להסתכל על המאורעות של החיים שלנו. ואחד הדברים הכי הכי גדולים, שרבי נחמן אומר, לא לקחת ללב יתר על המידה.
מה שאנחנו לוקחים ללב כדי, ועוזר לנו, נותן לנו כוח כדי לתקן, לשפר, לשנות, לא משנה, זה טוב. ברגע שאנחנו רואים, המאורעות של החיים קצת יותר מתחילים להכביד עלינו, וזה מאוד מאוד מצוי, ברגע שמתחילים להכביד עלינו, אומר רבי נחמן, אתה יודע איך אתה צריך להסתכל על זה? לא אכפת לי, זה לא מעניין, זה לא העניין שלי. אני בורא של העולם, אני אחראי על כל מאורעות העולם, אבל זה מישהו קרוב אליך אולי. בסדר, גם מישהו קרוב אליך, לא אתה בראת אותו, לא אתה עולת אותו בעולם, הוא הוליד אותו, אפילו את הילדים, אפילו הורים כלפי ילדים. צריכים גם כן לדעת את היסוד הזה. רבי נחמן מלמד אותנו לא להיות אדישים ולא אכפתיים. הוא מלמד אותנו שמידת האכפתיות תהיה במידה נכונה. כל עוד היא מחיה אותנו, עוזרת לנו לפעול, זה ברכה. ברגע שהיא מפילה אותנו, ההתקשרות הרגשית, האכפתיות, מפילה אותנו, אומרת, תברח מזה כמו מאש. כמעט כל הדברים הכי הכי קשים בעולם קוראים היום בגלל הדברים האלה. יש סיפור מאוד מאוד מעניין בגמרא. מסכת ברכות, הגמרא מספרת סיפור מאוד מעניין. אחד המלכים של עם ישראל, אחד המלכים הכי צדיקים, חזקיהו המלך, שהגמרא אומרת שהוא היה כזה צדיק, הוא היה משושה לדוד המלך, והוא היה במדרגה שהוא היה ראוי להיות משיח. אם הדור היה זכאי, הוא היה יכול להיות משיח. אומרת הגמרא שלפני שחזקיהו התחתן, הוא ראה ברוח הקודש שיהיה לו בן שיעשה את כל העבירות שבעולם. כשחזקיהו ראה את זה, אז הוא אמר, אם כך, אני לא מתחתן. לא, אז אני מוכן לוותר. עם כל המעלה, עם כל הזכות, עם כל הדבר הגדול, מוכן לוותר על זה, וכל חיי אני אחיה לבד ובפרישות. קיבל את זה על עצמו. באותו זמן שהוא החליט את זה, הוא חלה במחלה. הקדוש ברוך הוא אמר לנביא שהיה באותו הדור, ישעיהו, ישעיהו הנביא, אמר לישעיהו הנביא, לך לחזקיהו ותגיד לו, שהוא לא יחלים מהמחלה הזאת, הוא ימות מהמחלה הזאת, ואין לו חלק לעולם הבא. מאוד חריף. הלך אל ישעיהו הנביא ואמר את זה לחזקיהו. אמר לו חזקיהו, למה? למה האחרון, למה הקדוש ברוך הוא כל כך כועס אליי? אמר לו, בגלל שאתה לא מתחתן ומוליד ילדים. אמר לו חזקיהו לישעיהו הנביא, אבל אתה יודע למה אני לא מתחתן? אתה יודע שאני לא מתחתן, כי אני ראיתי, ואתה גם יודע את זה, שאם אני ילד בן, זה הוא יהיה רשע גדול מאוד. אמר לו ישעיהו הנביא, מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם זה לא העניין שלך, מה אתה מתערב בזה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לך בן רשע, זה העניין שלו, זה לא העניין שלך. אתה תעשה את מה שאתה צריך, והוא יעשה את מה שהוא יודע שצריך לעשות. וכשחזקיהו שמע את זה, מיד הוא אמר, אם כן אני חוזר בתשובה, כבוד הנביא, הוא היה המלך, וזה ישעיהו היה הנביא, אמר לו, הנביא, כבוד הנביא, אני עושה תשובה, אני מתחתן, תן לי את הבת שלך לאישה. לישעיהו הנביא הייתה בת מאוד צדיקה, השם שלה היה חפציבה, וחזקיהו המלך אמר ישר לישעיהו הנביא, תן לי את הבת שלך לאישה. ואז אולי הזכות שלי ושלך ושלה ביחד, אולי לא יהיה לנו בן כזה. אמר לו ישעיהו הנביא, עכשיו באתי, אמרתי לך שאתה מת מהמחלה, אתה לא תקום, אתה רוצה שאני אתן את הבת שלי לאישה, למישהו שאני יודע שאני קיבלתי בנבואה שעוד כמה ימים הוא ימות, על מה אתה מדבר? כך אמר לו ישעיהו הנביא. שמע את זה חזקיהו המלך, חזקיהו, אני לא יודע אם אתם יודעים, יודעות, חזקיהו המלך היה ברסלב, הוא היה חסיד ברסלב. הוא היה נוסע כל שנה בראש השנה לאומן. ומה הוא היה מקיים? אין שום יוש בעולם כלל. מה אתה מייאש אותי? אומר, חזקיהו אמר לישעיהו הנביא, כבוד הנביא, מה אתה מייאש אותי? ואז הוא פונה לה בלשון מאוד חריפה. ישעיהו זה ישעיהו בן אמוץ. הוא לא אומר לו, כבוד הנביא, ישעיהו, אומר לו, בן אמוץ, תסיים את הנבואה שלך ותסתלק מפה, צא מפה. גירש אותו. למה הוא גירש אותו? אומרת הגמרא, למה הוא גירש אותו? אתה אומר לי דיבורים של ייאוש? אתה אומר לי, אתה לא רוצה את הבת שלך בגלל שאני עומד למות? אצלנו לא, במשפחה שלי לא מקבלים דיבורים כאלה. סילק אותו. סילק אותו. אומרת הגמרא, מה עשה ישעיהו הנביא? איך חזקיהו המלך? פנה, אסף פניו אל הקיר והתפלל מקירות ליבו, מעומק הלב, ואמר הקדוש ברוך הוא, סליחה, טעיתי, לא ידעתי, תזכור שהייתי מתפלל כל בוקר שחרית. ככה הגמרא אומרת. שחזקיהו אמר לקדוש ברוך הוא, תזכור את החסד הזה, תזכור לי חסד הזה שכל בוקר התפללתי בשחרית. אומרת הגמרא, שישעיהו הנביא הגיע לחצר של הארמון, התגלה אליו הקדוש ברוך הוא, אמר לו, תחזור לחזקיהו, תגיד לו שהוא יהיה בריא מהמחלה, ולא רק זה, הוספתי לו עוד 15 שנים לחיות, והיה עוד כמה בעיות, כולם פתורות. ובתפילה הזאת חזקיהו המלך פתר את כל הבעיות. הסיפור הזה זה סיפור שהרבה הרבה הרבה לימוד יש בדבר הזה. אבל קודם כל,
היסוד מה שאנחנו סיפרנו, זה בתים להגיד, זה הייתה הטעות של חזקיהו המלך. מה הטעות שלו? אם אני ילד בנים, יהיה לי בן מאוד רשע. לכאורה, אנחנו יכולים להבין את חזקיהו. מה הקדוש ברוך הוא? מה שיהו הנביא אומר לו בשם הקדוש ברוך הוא? מה אכפת לך? זה העניין שלך? מה, אתה אחראי על כל העולם? אתה אחראי על כל הבריאה? אבל זה בן שלי, נכון. זה בן, של, זה בן שלך, אבל זה לא העניין שלך. אתה לא צריך להתערב בעצם, ואם הקדוש ברוך הוא רוצה לתת בן נשמה של רשע, הוא ייתן לך בן של נשמה של רשע, זה לא העניין שלך. שמעתי מאחד הצדיקים שהוא הסביר את עומק הדבר, הוא אמר שבאמת חזקיהו התחתן, בסופו של דבר הוא התחתן עם חפציבה, ונולד להם מנשה, ומלך המשיח יצא מהחתונה הזאת, בדורות. באמת, המשיח זה יצא מהמשפחה הזאת. אמו של משיח נקראת בנביא חפציבה. אז חזקיהו רצה לעשות חשבון, לקח על עצמו בעצם אחריות שזה לא שלו. שמעתי מאחד הצדיקים שהוא אמר דבר נורא פה. הוא אמר, מנשה זה הייתה נשמה מאוד מאוד גבוהה, זה הבן שלהם, היה נשמה מאוד מאוד גבוהה, אבל היה לו יצרה מאוד גדול, בכלל משורש הבריאה, מחטא אדם הראשון. אם חזקיהו המלך, שהיה צדיק גדול, לא היה מוליד אותו, מנשה לעולם לא היה יכול לחזור בתשובה. ואת זה חזקיהו המלך לא ראה את החשבון הזה. זה שכאדם לא רואה את כל החשבון, אפילו יש לך רוח הקודש. בסדר, יש לך רוח הקודש, אבל אתה לא רואה את הכל, אתה לא רואה את כל התמונה. לכן, אומר רבי נחמן, צריך לדעת, יש המון המון דברים בחיים שלנו, שאנחנו בכלל לא מבין למה זה קרה. אבל האם זה לטובה או לא לטובה? הכל לטובה. אנחנו צריכים לדעת, לא, אנחנו לא מבינים בעיניים שלנו למה זה לטובה, אבל אנחנו צריכים לדעת, כן, זה, אפילו שאנחנו לא רואים, זה לטובה. והלימוד מחזקיהו זה, שהטעות שלו הייתה, זה לא לקחת ללב יותר מדי. זה הוא לקח ללב, הוא עד כדי כך, שאומר, אז אני לא ילד. ובאמת, מה היה, מה קרה? הוא הוליד את מנשה. מנשה היה מלך של עם ישראל אחרי חזקיהו. כתוב, 22 שנה עשה את כל העבירות שאפשר לדמיין. אפילו בדור שלנו, יש לו חידושים אפילו לדור שלנו, למנשה. לא היה דבר שהוא לא עשה, מנשה. אחרי 22 שנה כבר הקדוש ברוך הוא אמר, מנשה, הגזמת. כל כך הרבה זה, עמיד עבודה זרה בתוך בית המקדש, כל התורה הוא עבר. הקדוש ברוך הוא שלח את מלך בבל, תפסו אותו, הביאו אותו לבבל, והקדוש ברוך הוא הכניס את מנשה לתוך סיר. מלך בבל הכניס את מנשה לתוך סיר והתחיל להרתיח את המים. מנשה התחיל לקרוא לכל העבודות הזרות שבעולם. לכל העבודות הזרות, מי יכול לעזור לו? אחרי שהוא קרא לכל העבודות הזרות, הוא ראה ששום דבר. אז הוא נזכר, אבל יש לי אבא שהיה מאמין בקדוש ברוך הוא, צדיק, הוא לימד אותי, שהייתי קטן, הוא לימד אותי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אמר מנשה, אתה יודע מה? אמר, הוא פונה לקדוש ברוך הוא, אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? זה הצ'אנס שלך. יש לך עכשיו צ'אנס. אם אתה מציל אותי עכשיו, אז אתה באמת אמת. וכל השאר שקר. אומרים חז"ל, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, אל תשמע לו. הוא במצב כזה, ותראה באיזה חוצפה הוא בא אליך. הוא בא ואומר לך, זה הצ'אנס שלך להוכיח שאתה באמת כל יכול. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכים, אם יהודי פונה אליי, אפילו בדרך כזאת, אפילו בחוצפה כזאת, אני לא סוגר את הדלתות. הציל אותו, הקדוש ברוך הוא הציל אותו, הוא היה עוד 33 שנה, אחרי 22 שנה, הוא היה עוד 33 שנה מלך ביהודה, אומרים חז"ל, לא היה בעל תשובה גדול מעולם כמו. 33 שנה הוא עושה את התשובה הכי גדולה, וכתוב בזוהר הקדוש שלמנשה יש איכל לבעלי תשובה בשמיים. הוא האחראי על האיכל של הבעלי תשובה בשמיים. עכשיו, אם נתבונן בזה, נחזור לעניין של חזקיהו המלך. הוא ראה את מנשה, הוא ראה מה הולך לעשות מנשה. מה הוא ראה? את ה-22 שנה הראשונות. הוא לא ראה את ה-33 שנה הנוספות אצל מנשה. הוא לא ראה את בעצם... שבסופו של דבר, מה שאתה רואה רע, הבן הזה יהיה בעל תשובה הכי גדול בעולם, ובמקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. זה אתה לא רואה. הלימוד אלינו זה, שנזכור את הנקודה הזאת, למה שרבי נחמן אומר, לא לקחת יותר מדי ללב, זה מכיוון שיש יצרה כבר באכפתיות, ברגישות, וברגש. רגש ואכפתיות זה דברים נפלאים. זה לא דבר שלילי, חס ושלום. זה דברים נפלאים. אפשר לעשות איתם ולפעול מכוח זה הרבה דברים, אבל ברגע שאנחנו מרגישים שהאכפתיות
מתחילה להפיל אותנו, פה אנחנו צריכים ללכת, לעשות התבודדות, להגיד לקדוש ברוך הוא, מכילה, אני לא בראתי את העולם, אתה בראת אותו, אתה אחראי על זה, זה לא אחריות שלי, זה אחריות שלך. וזה בעצם פועל את כל התיקון, שכן יהיה את כל התיקון. ברגע שאנחנו מבינים את המתבוננים בנקודה הזאת. הדבר האחרון שחזקיהו אמר, שהוא אמר לישעיהו הנביא, שהוא גירש אותו, אמר לו בן אמוץ, ככה לשון, בן אמוץ, קלה נבואתך, סיים את הנבואה שלך וצא, גירש אותו. והוסיף חזקיהו ואומר לישעיהו הנביא, כך מקובלני מבית אבי אבא, אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל ימנע עצמו מן הרחמים. לא אל יתייאש מן הרחמים, אל ימנע את עצמו מן הרחמים. קודם כל, זה ראיה שהוא היה ברסלב. הנה, אין שום יוש בעולם כלל. מאיפה הוא למד את זה? מרבי נחמן ברסלב, הוא למד שאין שום יוש בעולם כלל. אמרתי את זה פעם למישהו, הוא אמר לי, איך זה יכול להיות שהוא היה ברסלב? הוא היה חי 2500 שנה לפני רבי נחמן. אמרתי לו, באמת זה קושייה גדולה, אבל הוא היה ברסלב. אבל בשביל זה קושייה, הוא היה ברסלב. אז רואים איך שהוא קיים את הנקודה הזאת. שואלים את השאלה, למה הוא אמר את זה בלשון כזאת? אל ימנע את עצמו מן הרחמים. אז כתוב במפרשים, יסוד מאוד נפלא. כל אדם, כל הזמן זורמים אליו רחמים. כשאנחנו נופלים בעצבות, אנחנו נופלים בכעס, לאכפתיות יתרה, אנחנו מונעים את הרחמים שיגיעו אלינו. רואים שאנחנו יודעים לעשות את הנקודה הנכונה, אנחנו לא מונעים את הרחמים להגיע אלינו. כי באמת, הקדוש ברוך הוא כל הזמן מרחם. זה זרימת רחמים אינסופית שהקדוש ברוך הוא מרחם עלינו. ואז לכן, זה מה שהמשקפיים של רבי נחמן, זה לראות איך תמיד, מכל מצב, מכל מקום, להתחבר ולא להיפרד. והנקודה הזאת היא, שאני, מניסיון אני אומר את זה, כי אני ברור שם בקשר עם הרבה הרבה ציבור, בכל מיני גוונים, בכל מיני מקומות, ואני רואה, אני יכול להגיד לכם ש... אני חושב שאחד הניסיונות הכי הכי גדולים עכשיו בדור שלנו, שלוקחים ללב יתר על המידה. כמעט כל הנפילות של האדם, זה בא מהנקודה הזאת. לפני חודשיים, ישבתי עם איזה יהודי שהוא מתעסק בתחום התרופות, חלקם חוקיות, חלקם לא חוקיות, בעצם הכל, זה לא משנה כל כך באמת, לפי האמת, זה לא משנה כל כך. מחומרים לא חוקיים עד חומרים חוקיים. הוא אמר לי, דבר מדהים, הוא אמר לי, הערכה סטטיסטית שכמעט בין 85% ל-90% במדינת ישראל היום משתמשים בחומרי הרגעה למיניהם. אם ניקח את כל הקשת, מ-SF עד קלונקס וכל מיני כדורי הרגעה, את כל הקשת, אמרתי לו, בין 85% ל-90%? אמר לי כן. אז אמרתי לו, מה, אז אתה רוצה להגיד שיש 10% שלא לוקחים חומרי הרגעה? מה הם עושים? אמרתי לו. אמר לי, הם הולכים לשדה להתבודד, אז הם לא צריכים את הכדורים. אז הוא אמר לי שיש מחלוקת לפרש את מה שרבי נחמן אמר, טוב להתפלל בין העשבים, ככה רבי נחמן אומר. אז הוא אמר שיש כאלה שהבינו טוב להשן את העשבים, אבל הוא לא התכוון לזה, הוא בא ללכת לשמוע את שירת העשבים, לא הכוון להשן אותם, ללכת לעשות התבודדות, לדבר עם השם. זה אמרנו את זה כמובן מבדיחותה. הנקודה היסודית ביותר והחשובה ביותר זה לדעת איך להתחבר עם הקדוש ברוך הוא מכל מצב, ואין מציאות ואין מצב שאי אפשר.